נקלטים ילדים וילדות, וערב טוב אמיר. ערב טוב ויולטה, הערב אנחנו חוגגים יום הולדת. חוגגים קצת אחרת, חוגגים עד כמה שאפשר, בצל מלחמה, בצל כאב גדול ודאגה. השיר הפותח נכתב בחג ה-50 של יוטבתה על ידי יורם אילן, העונה לשיר המחלקה. גם שם נמצא אותו החבורה הזאת. שיר שמילותיו היום חזקות ומרגשות, על ציונות והגשמה והפרחת השממה. וקבלה, וחברות, ומשימה משותפת, סולידריות. כל מה שנחוץ כל כך ומקבל משמעויות רלוונטיות מתמיד בימים שכאלה. אז איך מציינים ושמחים ומכירים תודה, אף גדולה יותר על המקום הזה שמלא בעשייה וממלא את הלב? זה מה שנחגוג היום. את הנתינה, את ההתנדבות, את העשייה למען האחר, למען הקהילה הזאת וגם למען אחרים, שלא מכאן אבל חלק מאיתנו, מהחלקים השונים שמרכיבים אותנו. אז יהיו כאן הערב ברכות ותודות וגאווה מקומית. הראשונים לברך הם כמובן המזכירים יוני ויעל, ואחריהם יעלו נציגי מערכת חרדים וברך חרדים חדשים. ערב טוב. ברכת המזכירים, לא להיבהל, היום זה לא היעל והחמור ההרכב הרגיל, זה יהיה הרכב קצת מיוחד. ברכת המזכירים היא אירוע חגיגי במיוחד, בוודאי בחג נשק 66. זה דורש לפחות להוציא מהארון חולצה בלי חורים ולכתוב כמה מילים. ניסיתי לחבר ביחד עם ביצוע ראפ, ויעל ואני עובדים כבר כמה חודשים על ריקוד. משהו עם הולדת 66 וסבתא יוטבתה ובן גוריון, תעיזו, תתמידו, פזמון, אולי תצליחו. ובסוף הבנתי שזה לא כל כך מתאים בדיוק לסיטואציה הנוכחית, ונעזרתי בצוות מומחים ומומחיות ומצאו לי פנינה בקרב אורחינו. היום נדרש משהו הרבה יותר רציני, ולכן אני שמח שמבין שלל המפונים גיבורי העל שיוטבתה זוכה לארח יש סבא אחד. הוא צעיר מיוטבתה ב6 שנים, והוא מגיע אלינו משדרות קיבוץ מגוון, איש מיוחד, כל חייו רודף צדק, ומזה 3 שנים מכהן כשופט בכיר בבתי המשפט השלום במחוז דרום כולו. בקיצור, היעל והחמור מפנים את הבמה באהבה לתותח על, במקום המזכירים קבלו את השופט אור אדם. נס יוטבתה. כבר זאב כתב ויעץ בשירה שנס פח השמן לנו לא קרה. אדם לאדם חצבנו אדם בסלע כדי להאיר בגבורה. קשה סלע לחצור כשהפחד פוסס, ואחרי שחור שבת גם האור מהסס. כשהיופי חומק והאור מתרחק, איך תמשיך לקוות בלי הפתח לנס? איך תמשיך לנווט בנתיב ובשייט? איך תרגיש להיות מין פליט בין בלי בית? צפי אין חזרה ובקצה מנהרה, ויונה עוד לא שבה לך עם הזית. אבל אז, כשנחתה על ראשך הצרה, הקיבוץ הדרומי חיש פתח שעריו, בלב חם ופתוח עוצמתה של הרוח, דאגה לכל פרט בלי חשבון ותמורה, מחשבה, אהבה, מאחל על קלה, והנה פח השמן הולך ועולה, ממשיכים כאן ללכת, התקופה מתארכת, וממש מעצמו זה הפח מתמלא. בשבילים שיוטבתה הנס מתרחב, והנה פח השמן גדוש ואוהב, לארח בלי די ולתת ללא תנאי, אור גדול אז מאיר ממלא את הלב. אז גם אם באמת נס זה רק בתנ"ך, חברי יוטבתה הם מופת כה מוצלח לגלות נס גדול שמופיע בכל. זה הנס שנמצא כשהלב כך נפתח. פח השמן מלא על גדותיו ועד מטה, אין ספק. באמת פה היה נס יוטבתה. כמו שאתם מבינים, אין סיכוי שנצליח לעמוד אחרי השניים האלה.
ננסה. בכל שנה עומדים אנו כאן במעמד מרגש ובעל משמעות מיוחדת בשעה שכזו. אל מול הרדיום אמר ראש ממשלה נורמלי, תעיזו, תצמידו, תצליחו. בקבוצת אנשים צעירים אליזה הצמידה והצליחה. להקים כאן בית מיוחד שיודע לקבל, לעטוף ולחבק. בית חם ובטוח. אתכם חברים חדשים שלנו, מקבלים אנו בזרועות פתוחות להמשך בנייה, חיזוק ושמירה על הבית המשותף שלנו, המעורר גאווה ואהבה בית יוטבתה. טליה אבנור. שיר של ביונסה, אבל במקום זה נקריא. אין זמן טוב יותר מאשר חג נשק לספר לחלוצים והחלוצות שהקימו באמצע מדבר את ביתם וכבשו קרקעות ופיתחו חקלאות ומשק למופת, ועשו כל זאת בלי לוותר על חלום החברה השיתופית שהתהוותה ומתהווה פה. ואז, כשהכל כבר היה מוכן, ירוק וממוזג, הזמינו גם אותנו להצטרף ולבנות פה את ביתנו. ואין ימים מתאימים יותר מהימים הארורים הללו של להביט בהערצה על אלו שחלמו חיים, ולא רק יצרו יש מאין, אלא גם קיימו אותם. אלה שנשארו כאן וחיו יום אחרי יום, ועמלו והרחיבו מתוך שגרת חייהם את ביתם, שממש לא מזמן נהיה גם ביתנו. וילדינו מספרים בגאווה בערב חנוכה את סיפורי סבא עזרי, על הפעם שירד פה ברד ענק, על הטרקטור שנתקע בשיטפון בשער גשר, ושבגרים הגן בחרב היו רק שתי בנות, אשר הלכו את להביא בנות מהעמק, כי אי אפשר לבנות בית קיבוצי רק עם בנים. וכך ילדינו מספרים לנו סיפורי המקום, ומעריכים שורשיהם ושורשינו לאדמת המדבר הזאת. ואנחנו כבר מצפים לצפור חוויות וסיפורים, שנוכל גם אנחנו לספר לנכדי הנקלטים בגן תמר, ממש כמו סבא שלי כבר. ובתוך העצב הגדול של המלחמה ומחיריה, אנחנו שואלים את עצמנו איך נראה בית, ממה הוא מורכב, איך חשים בו ביטחון, ואיך נראה בית שיתופי גדול, קיבוץ. ומה שאנחנו למדים בעת הזאת היא את משמעות חוסנה של הקהילה, את החשיבות העצומה של קהילות, את העוצמה הטמונה בקיבוץ, גם בעיתות שמחה וגם בעיתות משבר. ויוזמה והתקפיות הן באמת תכונות נדרשות, אבל גם דבקות במשימה, אורך רוח והליכה ביחד. כי קיבוץ הוא יצירה רבת שנים של אנשים שיודעים לחלום ומעיזים להגשים. ואנחנו, החברים הטריים, שעדיין חפים ממתחים רבי שנים, ועדיין חסרים חוויות משותפות מכוננות, יודעים ורואים ששותפות וחברות דורשות זמן, משך וויתורים. ושלפעמים התהליך עצמו והדיבור בתוכו צריך להיות חשוב יותר מן התוצאה. ואנחנו שמחים ונרגשים מן המעמד, ומצפים לעתיד שלנו ביחד כחברי קיבוץ יוטבתה. מהחדשים ביותר נעבור לוותיקים ביותר. יעלו ויבואו מקהלת ותיקי הקיבוץ שהפריחו השממה פה, שזרעו ושתלו ובנו וקנו את המקום הזה. אליהם תודה.
גם אתגרים טכניים לא יכולים להפיל על החבורה המופלאה הזאת. בימים אלו, כל משפט מתחילים בימים אלו, נמצאים אצלנו אורחים מכל הארץ, אורחים לרגע, שהפכו כבר לבני בית. חלקם כבר שוהים אצלנו שבועות רבים, והם חלק בלתי נפרד מהנוף. תזמין לבמה את נציגי האורחים. שמי גיל יסור, ואני אחד מכמה מאות אנשים שנמצאים פה כבר 7 שבועות שיותר מתחילת המלחמה, וביקשו ממני לברך בשם כל המפונים, מתפנים, אורחים, כן, המתארחים בחג המשק. אז דבר ראשון, יש פה עץ. זה עץ לימון, אבל זה לימונים של לימונדה, טובים. ועליו יש, עד שיהיו פירות, יש ברכות שכל המשפחות שמתארחות פה כתבו. אנחנו מקווים שהנוי ימצאו לו איזה מקום טוב והוא יגדל, ושעוד אנשים יוכלו לתלות עליו ברכות. אז הם איתנו. אבל אם הייתי צריך לבחור מתנה אחת, לתת ליוטבתה לכבוד היום הולדת, אז אני חושב שזה היה מראה. משהו שישקף גם למי שחי כאן 30 ו-40 ו-60 שנה, מה יש במקום הזה ומה הוא יודע לתת. הגענו לכאן מחוויות לא קלות. כולנו הרגשנו מהרגע ששמנו את הרגל כאן, שפה אפשר להירגע ולנוח, ופה יש אנשים שדואגים לנו ורוצים שיהיה לנו טוב. ובאמת, הדשא נעים, הנוף מקסים, בבריכה כיף, והערים בשקיעה זה באמת משהו, אבל יותר מזה זה האנשים בעלי התפקידים ולא בעלי התפקידים, שזמינים יומם ולילה, מטפלים בכל בקשה, מחייכים, שואלים, מתעניינים, עוזרים שצריך וגם יודעים לתת מרחב. אז באמת, אני יודע שמי שחי פה הרבה שנים, אולי הדברים האלה מובנים מאליהם בשבילו. אבל אם הייתי צריך לבחור איחול אחד, אז זה לקום כל בוקר ולהבין איזה זכות זאת לגור במקום כזה, עם אנשים כאלה, במיוחד בתקופה כזאת. יש לכולנו אתגרים בעתיד הקרוב והרחוק. הלוואי שנצליח כמדינה וכחברה, כמו שאתם הצלחתם, באתגר סיוע למפונים עד היום. אז תודה רבה. רבותיי, תרשו לי להציג בפניכם את להקת הפליטים. בלי אהוד, הפליטים בלי אהוד, ואנחנו נשאיר לכם את השיר יוטבת הערב טוב, מה נשמע? חודשיים כבר אנחנו כאן, בבית השוקו מצוין, היום זמר מחר סגר, קבלת שבת נפלאה, שמניחים את הדרך
בסוף זה רק אני ואתה פה, בסוף היום בשקט באוטו, החדשות עברו ליד האוזן ואמרנו תודה על עוד יום. חג משק שמח, קיבוץ יוטבתה היקר, מקום שאני מאוד מאוד גאה לומר שגדלתי בו והתחנכתי בו והמשפחה שלי עדיין גרה שם. תודה לכם על כל מה שאתם עושים לטובת האוכלוסייה של מפוני העוטף, מזכירים לנו על מה שווה להילחם ולהגן בארץ הזאת, גם בימים קצת חשוכים. מזל טוב. קיבוץ יוטבתה היקר, שיהיה חג משק שמח, שכולנו נהיה בריאים, שמרו על עצמכם, אוהב ושומרים עליכם מהשמיים. קיבוץ יוטבתה, מה נשמע? חג משק שמח, איזה כיף. אני פה בזיקים לפני כניסה לעזה, אל תדאגו, אני לא לוחם, לא נלחם, אני רק מטפל בפצועים. רציתי להגיד לכם חג שמח, תהנו המון ושומרים עליכם, אוהבים אתכם המון. שלום יוטבתה, מזל טוב לכולם. אני רוצה לאחל לכולנו שנמשיך להיות בצד הנותן, שיתחזק השיח ההדדי והמילה הטובה, שנצמח עסקית ולא פחות חברתית. מזל טוב יוטבתה, חיבוק. דת יוטבתה היקרה, אז אני רוצה לאחל המון מזל טוב לכולם, שיהיה חג משק שמח, ונתראה ונשמח ונצחק ונאהב בשנה הבאה. כפי שמהר, העתיד תמיד מזהיר, לא צריך כלום, רק אוויר. קיבוץ יוטבתה, המון מזל טוב, פה משיזפון, מכשירים את דור השריונרים הבא, וזהו, אוהבים אתכם מלא. יורה! קיבוץ יוטבתה היקר, חג משק שמח, יום הולדת שמח. שתדעו שאנחנו שומרים עליכם, אנחנו דואגים לכם ודואגים גם לעצמנו. זהו, שיהיה לכם חג משק שמח. זהו, תמשיכו לעשות שמח גם בתקופה הקשה הזאת. אוהב. קיבוץ יוטבתה היקר, תקווה גם לניצחון במלחמה וגם לשלום מתישהו בשנה הבאה, בשנים הקרובות. אני מאחל למקום האהוב הזה, לקיבוץ יוטבתה, שימשיך לפרוח ולהיות טוב כמו שהוא, ויום הולדת שמח. שלום לכל קהילת יוטבתה היקרים, רציתי לאחל לכם חג משק שמח, מקווה שאתם נהנים שם מחוגגים. אני אוהב אתכם מאוד, חושב עליכם המון, מתגעגע, ומקווה שנתראה בקרוב, שכל זה ייגמר ונשלים את המשימות שלנו. שיהיה חג משק שמח, עם ישראל חג. כל קיבוץ יוטבתה, חג משק שמח. אני מאוד אוהב אתכם, שולח לכם הרבה נשיקות. בדיוק יצאנו רגע מעזה, וחשוב היה לי לשלוח את הסרטון הזה. אתם הייתם אצלי שם בכל רגע ורגע, ואני אוהב ברמות את כולכם. תודה רבה לכם, שיהיה חג שמח. קיבוץ יוטבתה היקר, חג משק שמח, מקווה שעד החג כבר אני אהיה בבית, אוהב ומתגעגע לכולם. חג שמח. אוהבים! קהילת יוטבתה היקרה, חג שמח, חג משק שמח, תשמרו על עצמכם, שנחזור לשגרה במהרה. אוהב אתכם. קיבוץ יוטבתה היקר, שיהיה המון מזל טוב לחג המשק. זהו, מקווה שנתראה בשבילים, שנתראה בשמחות בקרוב, שתיגמר מלחמה, וזהו, חג שמח. קיבוץ יוטבתה היקר, אני נמצא כאן בגבול עזה ממש מאחוריי, שומר על מדינת ישראל, עושה הכל כדי להביא את השקט כמה שיותר מהר לכם ולכל המדינה. מאחל לכם מכאן חג משק שמח ומרחיב את הלב. מקווה שהחג ייצור אירועים משמחים ואירועים שנזכור לעוד הרבה שנים. מתגעגע ואוהב המון. שלום קהילת יוטבתה, אני רוצה לאחל לנו יום הולדת שמח לקיבוץ המדהים שלנו. כפי שאתם רואים, אני במילואים, מגנה עליכם, שומרת עליכם ומתגעגעת מאוד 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 מאוד. מאחלת לנו שניפגש בזמנים טובים יותר. ביי, מתגעגעת.
זה לא חלום, זה המקום, בערבה, בלב מדבר. מזל טוב ליוטבתה, בת 66, המקום הכי טוב בעולם. מאחל לכולנו שנחזור לשפיות כמה שיותר מהר, שכל החיילים יחזרו הביתה בשלום. וחיבוק גדול למשפחה שלי, למשפחת המזנון המופלאים ולכל הקיבוץ כולו, רק טוב. השנה התודות רבות. אין מקום בחנוכיה לכל התודות והציונים לשבח שמגיעים לחברים, שהתגייסו לעשייה למען האחר ללא רצון בתמורה. אבל תמיד יש מקום למילה טובה. ואתמול היה אפילו פנאי להתקלח. אין לך מה לדאוג, אני ישן וחולם עליי, כשאחזור העיר אני
אני נמצא במקום בטוח, ובין הפגזה להפצצה יש זמן לנוע. אין לך מה לדאוג פגז מתוק, סבלנות ילדונת, באמת שאין סיבה לדאוג. שלחי לי תחתונים וכנופיות, כאן כולם כבר כמו חיות, נלחמים כמו אריות, מורל ממש גבוה, ואצלנו בפלוגה מבקשים קצת הפוגה, רוטק לא לשלוח לי עוגה. שלום לכם. 96 שנים לקיבוץ יפלטה. מרגש ומשמח, לא יותר מרגש שאתם חוגגים את זה עם פונים מהצפון ומעוטף עזה. הבנתי שאתם שרים את השיר מחוזקים לעולם. זו תקופה מאוד קשה לא להיות בבית, זו תקופה מאוד קשה בכלל. אני כל היום פוגש מפונים ואני מרגיש מקרוב מה אתם חווים, וזה הכי קשה בעולם. וכל מה שנותר זה לחזק, לשמח, לעודד, ולדעת שיש מוצא, ולדעת שיהיה טוב. וגם אם ייקח זמן וגם אם מאוד קשה בדרך, בסוף תמיד טוב. אוהב אתכם, מאחל לכם שמחה ונחת, ושניפגש בשמחות. טוב, למי שלא זיהה זה לא גיא קריספין, זה אברהם טל, המבצע של השיר שאנחנו הולכים לשיר אותו היום בערב, ביחד. טוב, הגענו לחלקו האחרון של הערב, בו אתם שותפים להצלחה. בחודשיים האחרונים זנחנו את צורות ביתנו, ומאז אנו מגויסים, תורמים, מתנדבים, ובעיקר מתגמשים לנוכח המציאות המשתנה. שוב אנחנו נגלים כקהילה חזקה, מכילה ומתעצמת. אז את שירת ההמונים הבאה אנחנו נקדיש גם לנו, וגם לכם המתארחים שבינינו, בתפילה משותפת שנצא מחוזקים לעולם. אז איך זה הולך לעבור? תכף יעלו לואיס וג'ורס, הם ילמדו אתכם את השיר של אברהם טל, וכדי שהקולות שלכם יישמעו בצורה הכי טובה, חדה יתחלק לצד של בנים וצד של בנות. צפון זה הצד של הבנות, ודרום זה הצד של הבנים. מיד נשמיע את השיר המקורי, ונשמח שמי שיוכל לעבור לצד המתאים יעשה זאת. שוב, בנות צד צפוני, בנים צד דרומי. וואו, איזה עלות. יאללה, מיקה, תני לנו בשיר. אני בינתיים מקשקש פה על הבמה. ערב טוב, ערב טוב. כיוון כל איזה כיוון. קצר ולעניין, מי שלא יכול לעמוד לא עומד, מי שיכול לעמוד עומד, אוקיי? אנחנו עושים איזשהו הסבר קצר, אבל אני צריך שאתם תהיו איתי כדי שזה יהיה קצר ואנחנו נוכל להשיב ביחד, אוקיי? בואו נתחיל לדבר קודם כל על המבנה של השיר, אוקיי? לאט לאט. שנייה. אז בואו נתחיל ככה. הבית הראשון זה הבית הכי קשה של כל השיר, כי הבנים שרים והבנות צריכות להיות בשקט.
כן? נצליח לעשות את זה? אוקיי. אז בית ראשון, אתם רואים שם בית ראשון, המילים מרגיעים והרג ישות לזה, כל זה רק הבנים שרים. בית שני, הבנות מצטרפות בימים כל כך יפים. בואו ננסה לעשות את זה, כן? אתם חושבים שלא נצליח? 1, 2, 3, 4 טיפה יותר מסורה, אוקיי? הבית השלישי, אנחנו שרים, הבנים, כן? אנחנו שרים, הבנות יצליחו או תצליחו או יצליחו, להיות בשקט עוד פעם בשתי השורות הראשונות, אוקיי? ואז אני אלמד אתכם איזשהו קול שלי, כן? תן לי סול. באמצע יהיה איזשהו משחק, אוקיי, של תופים בין שיר לקהל, אוקיי? אז בואו, מה שאנחנו עושים זה ככה, אנחנו שומעים מה שהיא עושה, אוקיי? כך, אנחנו עושים אותו דבר, אבל במחיאות כפיים, כן? 1, 2, 3, 4 כדי שיהיה יותר קל, אנחנו מתחלקים ככה. הבנים מסתכלים עליי, הבנות מסתכלות על ג'ורס. אם יש בנות שרוצות להסתכל עליי, זה בסדר. ואם יש בנים שרוצים להסתכל על ג'ורס, תדברו קודם איתו. מאסטרו, אנחנו מוכנים. Yeah.
עוד לא הוציאו לזה גרסה אקוסטית. אני. כל היחידות בצה"ל במוד לחרבו דרבו, על הראש שלך הם או לא. הקפצת אמת, כיתת כוננות להגיע למרחב. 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 חבר'ה, אתם לא מבינים, יש הקפצה בזמן אמת, אתם לא מבינים. ניב, בוא, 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 בוא אליי, בוא אליי, בוא, בוא, ניב, בוא, בוא. כיתת כוננות להגיע למרחב. מה יש לכם? מחרת ותיאדה. רוג'י. תודה רבה רבה לכולם, תודה לכל מי שלקח חלק באירוע, שזה באמת חלקכם. עוד הערב יש לנו שרה, אז כולם מוזמנים, לא כולם, גיל מלץ ומעלה, צרלי, מוזמנים להרים כוסית ביחד. לפני שאנחנו הולכים לחגוג בפשרה, בבקשה תעזרו לנו לסדר את החדר אוכל, ומחר בבוקר כולם ב9 בי"ת ידה.